הרוק משמש לצרכים רבים, ביניהם למלחמה בחיידקים ווירוסים, הגנה על רקמות הפה, שיחוך המזון ועיכולו, מינרליזציה ועוד. במקרים מסוימים, דרכי הרוק נחסמות על ידי אבנים שנוצרות ברוק, דבר שעלול להוביל להצטברות רוק בתוך הבלוטה, נפיחות, כאבים וזיהומים חוזרים. על אבנים בבלוטות הרוק, בסרטון הבא. בגוף קיימים שני סוגים של בלוטות רוק. יש את הקטנות, מספר מאות שפזורות ברחבי חלל הפה ואחראיות על ייצור והפרשה של יחסית מעט רוק, ויש את הגדולות, 3 זוגות של בלוטות רוק סביב האוזניים, באזור התת-ליסטי ובאזור התת-לשוני, שהן אחראיות על הפרשה של עיקר הרוק לחלל הפה. הרוק שמיוצר בבלוטות הרוק מוזרם לתוך חלל הפה דרך מערכת של צינוריות, דרכי הרוק. בכ1% מן האוכלוסייה נוצרות אבנים ברוק. האבנים הללו זורמות בתוך הרוק עד שהן מגיעות לפתחים במערכת הצינורות של הרוק שהן לא יכולות לעבור דרכן. ואז נוצרת חסימה בדרכי הרוק. המטופלים שסובלים מאבנים שחוסמות את דרכי הרוק מגיעים עם תלונות בזמן האוכל. על מנת להבחן אבנים בדרכי הרוק, יש צורך בבדיקת הבחנה. הבדיקה הראשונית היא בדיקת מישוש, עם 2 האצבעות. בודקים האם חשים באבן לאורך צנרת הרוק. אבל אם האבנים הן קטנות או עמוקות מדי, יש צורך בבדיקת הדמיה. בעבר היינו עושים שימוש באולטרסאונד, אבל היום אנחנו יודעים שאבנים קטנות מאוד ניתן להבחן בצורה האידיאלית באמצעות CT. משהובחנה אבן, יש צורך בהוצאתה. בעבר ההוצאה הזו כללה ניתוח פתוח להוצאת האבן, או אם לא מגיעים אל האבן, ניתוח פתוח להוצאת בלוטת הרוק כולה. בשני העשורים האחרונים, וביתר שאת בעשור האחרון, התפתחו שיטות חדשניות יותר, זעיר פולשניות, העושות שימוש באנדוסקופים זעירים, מצלמות דקות בקוטר של כמילימטר אחד, בעזרתן אפשר לנווט ולהגיע לאבנים, ובאמצעות מכשור ייעודי להוציא את האבנים דרך פתח הרוק. הבעיה היא שדרך פתח הרוק יש אפשרות להוציא רק אבנים קטנות, עד כ4-5 מילימטר. אז מה עושים כשיש אבנים גדולות יותר? אחד האמצעים הללו הוא לייזר, אולי ספינת הדגל של הזרים הללו. באמצעות סיב מאוד מאוד דק, כ1/3 מילימטר, אנחנו מנווטים לתוך דרכי הרוק עם האנדוסקופ, ומרסקים את האבן או עד אבק ממש, או עד שמקבלים אבנים קטנות, אותן אפשר להוציא עם המכשור הייעודי. בצורה הזו אנחנו שומרים על בלוטות הרוק, שומרים על איכות הרוק המופרש, ולא גורמים לנזק שנגרם באמצעות הניתוח.